טוב, בואו נמשיך. דיברנו בחלק הקודם על היכולת סגירת שגיאות של טיל המיירט. זה אמרנו תלוי גם מתי הוא גילה את השגיאות האלה, ואם הוא מגלה את השגיאות ממש ברגע האחרון, אז יש לנו ראש ביות, שזה התפקיד שלו. לכל מיירט יש ראש ביות, שהוא צריך לתקן את כל השגיאות שהמקם, המחשבים עשו. יש ראשי ביות אופטיים, יש ראשי ביות אלקטרומגנטיים, מקמים, יש כל מיני. ברגע שראש הביות תפס או רכש את המטרה, המיירט מתחיל לתמרן כדי לפגוע בה, וקיימות שיטות הנחיה שונות כדי להגיד למיירט איך לתמרן. שיטה מאוד ידועה ומקובלת, זה ניווט יחסי, שיטה מתמטית שפותחה במלחמת העולם השנייה, אני מניח שנות ה-40, והרעיון הוא שמנסים לשמור קבוע את קו הראייה במרחב. גם היום הרבה מאוד מיירטים משתמשים בשיטה הזאת, כי יש לה יתרון שהיא מעט פחות רגישה לרעשים ביחס ולשגיאות מדידה, ביחס לשיטות אחרות. בואו נראה מה הרעיון. הנה זה המיירט שלנו וזאת המטרה, וזה קו הראייה, זה הקו שמחבר אותם אחד לשני. עכשיו שימו לב, אם המיירט מתקדם לפה והמטרה מתקדמת לפה, אז זה יהיה קו הראייה והוא יהיה מקביל לקו הראייה הראשון. ואם נצליח לשמור אותו כל הזמן מקביל, אז שמרנו אותו קבוע, ואז הסיכוי שלנו ליירט הוא גבוה מאוד. מה קורה אם אנחנו לא מתחילים לפחות במקבילות כזאת? אז יש פקודת תמרון, תכף נראה איך מחשבים אותה, שהתפקיד שלה להכניס את המסלול של המיירט חזרה למה שנקרא משולש התנגשות, כדי שנצליח ליירט. מה זה משולש? זה בעצם, תראו, יש לנו את קו הראייה, יש את קו המהירות של המיירט, יש את קו המהירות של המטרה, וזה בעצם המשולש. פקודת התמרון היא תלויה במהירות היחסית, זאת אומרת, אם המיירט טס 2,000 מטר לשנייה, והמטרה 2,000 מטר לשנייה, המהירות היחסית זה כבר כמעט 4,000. וה-LD הזה זה קצב קו הראייה, זה אותו קצב שהקו הזה זז מהמצב המקבילי שלו. כמובן שאם אנחנו יושבים בול על משולש ההתנגשות, אז ניירט ולא צריך שום תמרון. לא צריך פקודה, לא צריך מנוע, אבל זה במציאות לא קורה, ולכן יש את אותה פקודה, שהיא ניצבת לקו הראייה או למהירות, המהירות המחצית לכאורה, ולאותו קצב קו ראייה, כל הרעשים שדיברנו עליהם קודם מתנקזים לאיבר הזה. כמובן שבמציאות הנוסחה הזאת היא הרבה יותר מורכבת, יש עוד דברים, כי זה כאילו רק למהירויות קבועות, יש איברים לתיקון אם יש מנוע ואם יש פרצות, אבל לא ניכנס לזה כי זה לא מעניין. אם יש מחשבים חזקים, אז עושים אפילו דברים עוד יותר מתוחכמים. לסיכום, אותו ראש ביות הוא מודד את התנועה של קו הראייה, את אותו LD, המחשב שיש בכל טיל מחשב פקודת תמרון, כדי לעצור את אותה תנועה של קו הראייה ולהכניס אותו למשולש התנגשות. ואת התמרון עושים עם כנפונים, אם זה בגובה נמוך, או עם מנוע, כשאנחנו בגובה רב. המיירט מתמרן בהתאם. עכשיו נשאל את עצמנו, האם את ההצלחה של כיפת ברזל מול עזה אפשר גם לשחזר מול לבנון? אומרים שכיפת ברזל מגיעה ל-90% הצלחה מול עזה, אף על פי שבסבב האחרון נראה לי שזה קצת פחות. אבל גם שאלה איך מחשבים הצלחה, נניח שאומרים ככה אומרים, אני לא יודע אם זה נכון, כשבאתי לתל אביב שולחים לו 2 מיירטים של כיפת ברזל, אז בואו נניח שהראשון פוגע והשני מפספס, הראשון מפספס, השני פוגע, אז זה 100% הצלחה או 50%? מבחינת דובר צה"ל זה 100%, מבחינת המיירט זה 50%. עכשיו תראו, עזה זה נקודת שיגור, זה אזור שיגור נקודתי, עכשיו כל המערכות, מקמים ומערכות אחרות אם יש, לכוון לאותה נקודה. לבנון וסוריה זה אזור ענק. אפשר לשגר מפה, משם, ולכן אין לי ידע באשר ליכולות מערכות הגילוי שלנו,
של כיפת ברזל או גם של טילים אחרים, אבל אני מניח שאזור כזה גדול זה יותר קשה מאשר עזה. זה רק הנחה, יכול להיות שאני טועה. סתם נקודה פיקנטית, טיל שיוצא מעזה הוא מתגלם מיד שהוא חולף מעל הבתים של עזה. נניח 30 מטר, אף על פי שהיום הורידו את כולם, אז רק 10 מטר. טיל שמשוגר מלבנון, הוא נמצא מתחת לאופק. מה הכוונה שלהם? הרי כדור הארץ הוא עגול, אז אם אתה מסתכל אפילו ישר, אתה בסביבה מסוים רואה רק את האופק. נניח משגרים לנהריה טיל מטווח 120 קילומטר, אז יוצא שהוא 1,000 מטר מתחת לאופק ביחס למערכות הגילוי שלנו, שהן לא יכולות להיות קרובות לשיגור, כמו בעזה, הן נמצאות בנהריה. אז תראו, 1,000 מטר זה יכול כמעט להגיע ל10 שניות בזמן ההמראה של הטיל. וזה חבל על 10 שניות האלה, ראינו קודם כמה שזה חבל. ולכן הערכה שלי זה רק תחושת בטן, זה לא שיש לי מידע, שזה יהיה יותר קשה. וזה יקטין את רמת הדיוק, וראינו שהדיוק נמוך, אז התמרון צריך להיות יותר חזק. ובקיצור, עדיף שלא ניכנס, לא נסתבך גם בעזה וגם בלבנון בו זמנית. טוב, זה כבר ראינו, זה הנושא הזה של הדיוק, אותם, הדוגמה הזאת שמאלצים את המערכת, את המקם לתת חיזוי, והיא נותנת שגיאה גדולה של 10 מטר לשנייה. אין לי מושג אם 10 מטר זה ריאלי, אבל סתם דוגמה. יש גם טיל שנקרא חץ 3, שאלה אם הוא יכול לעבוד מול לבנון. חץ 3, כמה שאני יודע, זה רק מחוץ לאטמוספירה. אני ראיתי תמונות שלו, הוא נראה ממש כמו לוויין, כזה פתוח, כל מיני חלקים. לוויינים זה ידוע שהם נשרפים בטיסה נמוכה, ולכן הוא רק יכול להתמודד עם טילים מאיראן או עיראק, כמו שאתם זוכרים, טיל שבא הגובה של הטיל, בשיא שלו הוא רבע מהזה, אז טיל שבא מ-800 קילומטר לדוגמה מאיראן, אז הוא נמצא ב-200 קילומטר בשיא הגובה, שם זה באמת גובה של לוויינים. בגובה כמו כיפת ברזל, 20 קילומטר, 10 קילומטר, זה לא בשבילו. עכשיו נדבר כמה מילים על הטיל הרוסי החדש, שראינו אותו באוקראינה. זה לא טיל בליסטי, זה נקרא טיל היפרסוני. ובגלל שהוא לא בליסטי, קשה לחזות את המסלול שלו מראש, ולכן יש קושי ליירט. הוא טס נמוך מאוד, הוא משאיר את המקם זמן רב מתחת לאופק, זאת אומרת, הוא מתחת לאופק של המקם, ומקשה על הגילוי שלו. פה זו תמונה, ואפשר לראות. אלה מסלולים בליסטיים. המסלול הזה או המסלול הזה, אליפסה כזאת שיש לה C. טיל היפרסוני הוא מתחיל כמו טיל בליסטי בהתחלה, אבל אז הוא עושה תמרון, הוא מתחיל לדעות כאילו, לצוף מעל האטמוספירה, בגובה של 50 קילומטר. אף אחד לא יודע מתי הוא יתכופף וירצה לפגוע במטרה. הוא יכול ככה לחלוף על כל הארץ ולא להתכופף עד לבאר שבע. וזה יוצר קושי, ויצטרכו להתמודד עם זה בעתיד. בעצם סיימנו.